כל, שנייה, בואו נעשה את זה טוב. ניתן לילדים הגדולים שקפו טוב, שנייה. אנחנו לא מעיזים, כן. אנחנו לא מעיזים בלונים. נדבי, בבקשה. אני לא אהיה לך את זה. שנייה, שיש לי רוצה לתת. מי בא לפה? אין צורך לדחוף, כי המצנח הוא כל כך גדול, אני פשוט מחלקת לפי הידיעות, זה הכל. תמשוך, בבקשה. לא נרים. תמשוך. הנה, מפה. יפה. תחזיק. בואו ננסה לפתוח, לא, לא מנערים, יש עוד ידיד שמה. יונתן, תעבור ותן לשי את שלך. שי, הנה, הנה. בואו, אנחנו לא מנסים. למתוח, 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 ועצוב. וואו, איזה גדול, זה ענק, הוא ענק. חברים, זהו, הנה. אנחנו לא רוצים שהבלונים יברחו לנו, נכון? אז אנחנו לא ניגע. שיר, שיר, בואי תיכנסי. את רוצה להיכנס ביחד? אני אכנס איתך. את רוצה להיכנס ביחד עם עמריקי? בבקשה. עמריקי, תראה, אתה יושב על העיגול של רשת לבנה, ככה, ותסתכל, תסתכל מי מצלם אותך שם. יפה, לכיוון ההוא, מעולה. עכשיו, אף אחד לא מרים. תפתח פאבי, פיסוק, פיסוק, היא תיכנס, לא, לא, תעשה את שם פה על הטוסית, היא תישב בין הרגליים שלך, יהיה לה יותר ככה. אתה תחבק אותי, טוב? חברים, בואו נעמוד בעדינות, בעדינות, בואו פאבי, ובואו נעשה ניסיון קטן כדי ששירה לא תיבהל, אוקיי? אמנם עמרי שומר עליה מאוד יפה. עצור, אנחנו נעיף את המצנח, נכון? ונמהר אותו, אבל נשתדל לא לאבד את הבלונים, שיהיה כיף וצבעוני, בסדר? אוקיי, אתה תחזיק פה, תראי לי את המוזיקה, כי תתקדם עוד כל הילדים. חברים, למתוח? למתוח.
רק לא לשאוף. Miss
מספר 9. אוי, יצא מהמקום. לבריאות, מעמידה. לבריאות, מעמידה. אני אשבר. תודה, ממיסים שם. על השוק. ואחרון חביב. עשר. מספר עשר. שהוא הראש של כל המספרים, נכון? יש אחד, שתיים, שלוש, שירה וכיתן מופת. וואו, עכשיו תוציא בבקשה את הכלים. אני אקנה למספרים. עוד אחד. בואי תשוקי. שיהיה לך יום הולדת, אתה תקום יום הולדת. הנה, כל הכבוד.